בגדול, אנחנו נעשה כמה דברים. קודם כל אני אביא כמה דוגמאות וידאו, ולא טקסט, כי בווידאו רואים את מה שאני רוצה לדבר עליו. בנוסף, אני אזכיר ממש שורה קטנה, דברים, ברוח הדברים שנועם דיבר עליהם, לגבי הרציונליזם והרגש והרצון אצל לייבוביץ', טיפה. ואחר כך אני אביא כמה הערות לגבי מה לייבוביץ' חשב על חינוך, והוא חשב דברים על חינוך, ויש לי הקלטת רדיו מ-1974, שבו לייבוביץ' מדבר על החינוך, איך הוא עובד, וגם אני אביא קצת הערכות של תלמידים שלו, לגבי האם הוא היה מחנך טוב או לא. אז זאת התוכנית שלנו, ל-40 דקות הקרובות. כבר חילקו לכם דפי עבודה? יופי. אז בואו נתחיל במשימה הראשונה שלנו. יש פה טקסט שאנחנו עוד דקה נראה אותו, נצפה בו, נשמע אותו, אבל קודם כל אני אקריא אותו. בסדר? ואחר כך אני אגיד כמה דברים. למה? הוידאו עובד מהר, ואנחנו צריכים לחשוב לאט. אז נעשה קודם מהטקסט ואחר כך מהוידאו. באשר למדינת ישראל, לגמרי לא נתאכזבתי בה. מדובר בראיון, אני משערת שיש פה כמה שראו אותו, ראיון עם שייקה אופיר, 1975, סבב ההופעות של לייבוביץ' אחרי יציאת ספרו יהדות עם יהודי ומדינת ישראל, הוא מדבר על זה בוון ליר, יש לי את התמלול המלא, הוא חוזר על השתיק הזה ספציפית כמה וכמה פעמים בכל מיני ורסיות. אז הוא אומר ככה, באשר למדינת ישראל, לגמרי לא נתאכזבתי בה, להפך. אני יודע שאני שייך בתור מיעוט, אני יודע שהיום זה מיעוט במדינת ישראל של אנשים שלא נתאכזבו במדינת ישראל. אוקיי, בדיחה. אבל מה הוא טוען פה? שימו לב לפורמט. יש לו טענה, כאילו טענה הגיונית, ואנחנו מחכים לראות, הוא מסבך את עצמו, הוא טוען טענה לוגית מסובבת, וברור לנו שעכשיו הוא צריך לנמק מבחינה לוגית, מדוע הוא, לייבוביץ', שרק צועק כל היום, לא מאוכזב, והוא יסביר. והנה ההסבר, שמעולם לא העליתי על דעתי, ואני ציוני מילדותי, אם ניתן לומר ככה, לא העליתי על דעתי דבר אחר, אלא שמדינת ישראל היא המנגנון והכלי לשחרר אותן משעבוד מלכויות. וכאילו, ההסבר תקף. הוא נתן לנו הסבר לוגי. למה הוא לא מאוכזב? כי לא היו לו ציפיות. מי שלא ציפה לכלום, לא יכול להתאכזב. אוקיי, מי השתכנע בהצבעה ממה שהוא הרגע אמר לנו? אוקיי, אתם משוכנעים, זה כל הסיפור. זה, לא היו לי ציפיות ולכן לא התאכזבתי. אבל, אני, כן. הוא אמר, היה ציפייה, שעבוד מלכויות, וזה עשה את זה. יפה. ולכן אני לא מאוכזב ממדינת ישראל. יפה. אבל עכשיו אנחנו נצפה בלייבוביץ' אומר את זה. וכשאנחנו נצפה, זה פרפורמטיבי, נצפה בו, נראה, שהוא אומר, בכלל אני לא מאוכזב ממדינת ישראל. והטון הזועף, יש ניגוד קומי, ממש ניגוד קומי, בין התוכן ובין הזעף. ואני שואלת, מה הניגוד הזה עושה? קודם כל, בואו נכיר בעובדה שיש ניגוד בין המילים לבין ההגשה. קודם כל, הפילוסופים אוהבים להתמקד רק בתוכן, ואני מכריחה אותנו להסתכל גם בצורה. הניגוד הקומי הזה, ולייבוביץ', הדבר שהוא היה, כל מי שהכיר אותו אמר עליו שהוא היה שובב, היה לו טיימינג של סטנדאפיסט, היה לו... בקיצור, להגיד שהוא רק פילוסוף ולא סטנדאפיסט, זה לפספס חצי ממה שקורה פה. וגם, הרבה אנשים רואים את זה ונקראים מצחוק. כנראה שמשהו קורה פה שהוא מעבר לפילוסופיה. אוקיי? הוא קופירייטר. אז אני אומרת ככה. כבר בקטע הזה אפשר לראות שהמסגרת הלוגית היא רק חצי מהסיפור. ובואו נמשיך לקרוא ותכף נראה את זה. ולפני זמן מועט, במקרה, הייתה לי שיחה ממושכת עם עיתונאי חשוב מחוץ לארץ, לא יהודי, והוא הציג לי את השאלה, What is the meaning of Zionism? מהי משמעות הציונות? וסיפר לי שהציג את השאלה הזאת כבר לאנשים שונים, שהעיתונאים שלנו קוראים להם אישים, אף על פי שאני מעולם לא הבינות עם ההבדל בין אנשים ובין אישים. ובכן, הוא הציג את השאלה הזאת לאישים שונים, וקיבל מהם תשובות שונות, וכולם צוחקים פה, כן, תודה, לפי דעתי גם משונות, שלפי דבריו בלבלו אותו מאוד, I'm utterly confused. אגב, למה הוא עושה חיקוי? הוא מחכה את העיתונאי, יש פה דרמה הצגת יחיד, הוא, לייבוביץ' עושה דרמה עם אותו עיתונאי מהטיימס, מעלה את המחזה הקטן הזה, והנה אגיד לכם מה הייתה התשובה שנתתי לו. אני אמרתי, המשמעות של הציונות היא, we are fed up of being ruled by גויים. ואז הוא מתרגם למקרה שלא ידענו, והוא גם בכוונה אומר את זה באנגלית, נמאס עלינו שלטון הגויים עלינו, ובכן, את הפונקציה הזאת המדינה ממלאה. עכשיו, אני טוענת,
אני טוענת, כמה מבקרים בספרות האקדמית כתבו את הדברים הבאים. מדובר בתשובה פשטנית, זה ממש טיפשי, איך אפשר לענות על שאלה כל כך גדולה, מהי משמעות היהדות? להביא תשובה כל כך קטנה, we are fed up. חלק אנשים אמרו ככה, אחרים אמרו, לא, זו תשובה, היא לא פשטנית, היא פשוטה, זה לוז העניין. ואני אומרת, זה לא זה ולא זה, זה אירוניה. ברור שיש חוסר הלימה בין גודל השאלה לגודל התשובה. בשביל שאנחנו נחשוב מה קורה פה. הוא משאיר לנו עבודה, הוא לא מאכיל אותנו בכפית. הוא נותן לנו תשובה לא מספקת. לא כי הוא לא יודע שהיא לא מספקת, והוא מגיש אותה בסטנדאפ. אז בואו נראה איך הוא עושה את זה. זהו. אשר למדינת ישראל, אני לגמרי לא התאכזבתי בה. להפך, אני יודע שאני שייך לאותו מיעוט, אני יודע שהיום זה מיעוט במדינת ישראל של אנשים שלא נתאכזבו ממדינת ישראל. שמעולם, ועליתי על דעתי, אני ציוני מילדותי, ניתן לומר ככה. ועליתי על דעתי דבר אחר, אלא שמדינת ישראל היא המנגנון והמכשיר והכלי לשחרר אותנו משעבוד מלכויות. ולפני זמן מועט, במקרה הייתה לי שיחה ממושכת עם איש חשוב מחוץ לארץ, לא יהודי. והוא הציג לי את השאלה, what the meaning of Zionism? מהי משמעות הציונות? וסיפר לי שהציג את השאלה הזאת כבר לאנשים שונים, סגנון העיתונאי שלנו קוראים להם אישים, על פי שאני מעולם לא הבנתי מה ההבדל בין אנשים ובין אישים. ובכן הוא הציג את השאלה הזאת לאישים שונים וקיבל מהם תשובות שונות, לפי דעתי גם משונות, שלפי דבריו בלבלו אותו מאוד, I'm utterly confused, והנה אגיד לך מה הייתה התשובה שאני נתתי לו. אני אמרתי, המשמעות של הציונות היא We are fed up with being ruled by goyim. אוקיי, תודה. אז מה שרציתי להגיד לגבי הדבר הזה, זה האם התשובה הזאת היא פשוטה, פשטנית או אידיוטית. התשובה הזאת אמורה לגרום לאנשים להגיד, מה זה? זאת התשובה? ולמה אתה משתמש במילה fed up? אם חוקר ספרות מקבל טקסט שיש בו מילה שלא קשורה במשלב הלשוני למסגרת הדיון, הוא מיד יאמר, אוקיי, ויין בות אמר את זה, חוקר ספרות גדול, הוא אמר, איך אתה תדע שאתה נתקלת בטקסט אירוני? משהו בטקסט לא מתאים. יש פה איזה קפיצה, יש פה משהו קומי או משהו לא מתאים, וזה בדיוק זה. והוא רוצה שנחשוב. וזה לא יש פה גם מסר כפשוטו, אבל זה לא יוצא ידי פשוטו. אוקיי? אם תרצו לשאול אותי מה הוא באמת ניסה להגיד פה, יש לי פרשנות, אבל לא על זה רציתי לדבר. עכשיו, דבר אחרון, לגבי מה שאמרתי לכם על האירוניה, מצאתי במקום מיוחד, באמת, זה תגלית די חדשה, מקום שבו לייבוביץ' בעצמו מתאר את התיאוריה שלו לגבי הומור, ומה שהוא אומר שם רלוונטי לסאטירה, פרודיה ואירוניה. מדובר באיזשהו רב שיח שהתקיים ב-1955 עם דוב סדן ואפרים קישון, שנשמר בתמלול בארכיון. אין לי הקלטה, יש לי רק את התמלול, ובתמלול הזה מופיע הדבר הזה. הם מדברים על האם יש הומור ישראלי, ומדברים וכו' וכו', ואז לייבוביץ' אומר את הדבר הזה. נוסף להומור כחטיבה בפני עצמה, כביטוי, בית 4. נוסף להומור כחטיבה בפני עצמה, בביטוי רכשי ליבו של האדם, נוסף להומור כמקצוע של אמירת בדיחה או ליצנות, יש הומור שהוא גון מהמגוון של כל גילויי החיים החברתיים. דבר זה שהוא חשוב מאוד, נהדר אצלנו לגמרי. הומור כזה הוא סימן של בני האדם, העומדים על רמה אינטלקטואלית גבוהה, וממנה הם מסוגלים להשקיף קצת מגבוה על עצמם, ולראות את הצד המגוחך שיש בכל דבר הנראה רציני והמוחזק רציני, אפילו אם אלה הם העניינים הרציניים שלהם בעצמם. ואילו אותנו אוכלת הרצינות בכל פה. ההגדרה שלו לאירוניה היא ההגדרה של אירוניה בספרות של הרומנטיקנים הגרמנים. הוא ממש מצטט פה אחד לאחד. מי שמייצר את האירוניה נמצא בחברה, הוא בשר מבשרה של החברה, אבל הוא מסתכל עליה מגבוה ורואה את מה שנלעג בה. כצורך
לא על מנת להוציא את עצמו מן הכלל, אלא על מנת לראות את הדברים אחרת. אז הדוגמה, זה ממש ההגדרה לאירוניה. והאירוניה הזאת, המתוחכמת הזאת, היא בדיוק אירוניה שלא כולם יבינו. אתה שומע את לייבוביץ' ואתה אומר, אני הבנתי למה הוא מתכוון באמת. הוא מדבר אל אנשים ברמה שלי. אני אחד מהאלה שכן מבינים מה לייבוביץ' התכוון. ואחרים מתעצבנים, אומר, אם הם מתעצבנו את זה בגלל שהם לא מבינים, הם טיפשים, הם חושבים שזה ככה וככה, אבל אני מבין. עכשיו אני אראה לכם איך זה קורה בפעולה, הדבר הזה, הפיצול של הקהל לאוהדים ולשונאים. אתם חושבים שזה בטעות? לא, זה בכוונה. זה האפקט המרותען הזה, וזה נמצא פה בישעיהו ליבוביץ' במעלות, הסרט המאוד מאוד חשוב הזה, שאגב, לא להרוס לכם, דיברתי עם הבמאי, האנשים בקהל הוזמנו במיוחד, הוא דאג לכך שיהיה ייצוג של כל קשת החברה הישראלית, הרעיונות, למי שמכיר את הסרט בעל פה, הרעיונות שמתרחשים עם כל הדמויות, התרחשו אחרי הערב במעלות, אבל לא נורא, זה עדיין דוקומנטרי. זה אמיתי? לא הבנת. לא, נכון, למי שמכיר את הסרט, יש כמה דמויות שמככבות שם. לייבוביץ' במעלות. האנשים האלה, אחרי שהם התבטאו במהלך הדיבייט, הוא חזר במעלות יום אחרי זה. זה נראה בסרט כאילו שהכל מתקיים באותו היום. זה לא התקיים הכל באותו יום. אבל לא משנה, זה באמת לא רלוונטי. אז בואו נראה עכשיו את וואי, מזל שיש לי את הדבר הזה, כי בשביל מה בניתי? אוקיי, אני מקווה רק שזה החיתוך שבדיוק רציתי, ולא משהו ארוך יותר. אוקיי, גם פה אני קודם אתחיל בקריאת הטקסט כדי שנוכל לעמוד עליו. זה לא התמלול של הסרט, זה תמלול שאני עשיתי ידנית כדי לתפוס את כל הניואנסים שמתרחשים שם, לפעמים ממש בבת אחת. אורנשטיין, אשר לדברים של פרופסור ליבוביץ' הוא יהודי דתי, לפחות כך הוא אומר. אז אני לא מבין איך הוא מתעלם ממדרשי חז"ל שמדברים על זכות של עם ישראל על ארץ ישראל, כזכות שהבורא נותן לנו אותה, ואת הרש"י הראשון, ואפשר לקרוא כל יום שאומר לנו שהבורא ברא את העולם, והוא נתן לנו את ארץ ישראל כזכות משפטית, או אחרת לא חשוב ההגדרה. וכאן עונה ליבוביץ', שהרש"י הראשון על התורה כמובן זקוק להמשך, הוא נטלה מן הכנענים ונתנה לנו, הוא נטלה מאיתנו ונתנה לרומאים, הוא נטלה מן הרומאים ונתנה לערבים, ונטלה מן הערבים ונתנה לצלבנים, כן? ונתנה מהצלבנים ונתנה לממלוכים, ונטלה לממלוכים ונתנה לטורקים וכו' וכו'. כי מה שרש"י רוצה לומר בדברים האלו, היא שלשום עם אין שום זכות על שום ארץ, משום שלהשם הארץ ומלואה, ויש פה חקיינים יותר טובים ממני לעשות את זה. ויש כאן ודאי יהודים שאומרים את הפסוק הזה כמה פעמים בשבוע. יתר על כן, עכשיו מתפרץ אורנשטיין. רש"י אומר שאם יבואו גויים ויתנו על הארץ, אמור להם, הבורא נתנה לנו ובזכות היא שלנו. ומישהו בקהל בשם רביבו צועק, בראבו! ואז ליבוביץ' אומר לאורנשטיין, את המילים האלו אתה הוספת. אורנשטיין עונה, הממלוכים לא כתוב שם. עכשיו הרעש בקהל בזמן הזה כבר עולה ועולה ועולה. הקהל סוער, לא כמוכם נחמדים. ממש מרגישים שעוד רגע מרביצים לו. ליבוביץ', ואני מוסיף, הוא נתנה לנו, הוא נתנה לרומאים, ועוד רעש. ואז דוד רביבו אומר, אבל בתורה לא מוזכר הערבים. ואנשים סביבו אומרים לו, נו מספיק עם זה, זאת תוספות שלו, כאילו מה אתה אידיוט, אתה לא מבין? וליבוביץ' ממשיך ולא אכפת לו. עכשיו אבל יש לזה צד הרבה יותר חמור. ודוד רביבו ממשיך להתפרץ. ואין בעיה פלסטינאית, גם לא קיים. ואז המצלמה קובצת לליבוביץ', אני לא יודעת אם היה פה קאט או לא, אני לא יודעת, אי אפשר להגיד. ליבוביץ', החוכמה הגדולה הזאת אין עם פלסטיני, זה בדיוק מה שכתוב באמנה הפלסטינית, שאין עם יהודי. באמנה הפלסטינית של יאסר ערפאת כתוב שאין עם יהודי. עכשיו אני אומרת, זה שקט. בקהל, המולה. ועוד פעם דוד רביבו מתפרץ. ואתה רוצה לחלק? וליבוביץ' עונה. ויש מגדולי ההוגים באומות העולם שאומרים את הדבר הזה. מה אנחנו אומרים לגבי הדבר הזה? אנחנו אומרים להם את הפסוק הראשון בשיר השירים. וכל הקהל צרחות וצחוק. צעקות וצחוק בו זמנית. ואז לידו על הבמה יש את ברינקר, מנחם ברינקר ומיכאל בת ואלדד וישראל אלדד, ומישהו לוחש ישכן עם נשיקות פיו. ישכן עם נשיקות פיו, ומיכאל בת אומר לא לפרש, לא לומר את הפסוק. כלומר, אנחנו מנסים לדבר רק לחלק מהקהל, ברמיזות, ומי שיבין יבין, יש לנו את מה שנקרא את הקידיש קלאב שלנו, ומי שלא הבינו מחוץ לעניין, כן? ואז דוד רביבו אומר את הדבר הבא, ברצינות, הפרופסור אתה לא מפרש שום דבר, אתה רק עושה, סך הכל עושה הצגה בתור פרופסור, זה הכל, כולם צוחקים, אני לא צוחק, כולם צוחקים,
אני לא צוחק. ואדם בקהל בלידו, אפשר לשמוע את זה, זה ממש אומר לו, הוא אומר, הוא לא מבין. כלומר, הוא לא מבין שכל מה שקורה פה זה אירוני, שזה לא יוצא הוא לא מבין את העניין של לייבוביץ', הוא לא קולט אותו, ודווקא יכול להיות שהוא כן מבין, הוא פשוט מתנגד לרעיון הזה שנעביר דברים באירוניה. ואז אנשים משתיקים את רביבו, ואחד אומר, למה שישתוק? ואז דוד רביבו פונה למי שלצידו ואומר, מה לשמוע? תיאטרון? וזה בדיוק מה שאני מנסה להגיד. דוד רביבו הבין, זה תיאטרון. זה תיאטרון שבא לפתות את הרגש, שבא לעורר אנשים, לגרום להם לזעום, לגרום להם לצחוק, לגרום להם להיות בעוררות רגשית, וזה הדרך של לייבוביץ' דרכה מנסה אולי להגיע, אי אפשר להגיע דרך טיעונים, אז אולי אפשר להגיע דרך רגשות. בואו ננסה לראות את זה. אשר לדברים של פרופסור לייבוביץ' הוא יהודי דתי, כך הוא אומר לפחות. אז אני לא מבין איך הוא מתעלם מדרשי חז"ל שמדברים על זכות של עם ישראל לארץ ישראל כזכות שהבורא נתן לנו אותה, ואת הרש"י הראשון אפשר לקרוא כל יום, שאומר לנו שהבורא ברא את העולם והוא נתן לנו את ארץ ישראל כזכות משפטית או אחרת, לא חשובה ההגדרה. שהרש"י הראשון בתורה כמובן זקוק להמשך, כן? הוא נטלה מן הכנענים, הוא נתנה לנו, הוא נטלה מאיתנו, הוא נתנה לרומאים, כן? הוא נטלה מן הרומאים, הוא נתנה לערבים, כן? הוא נטלה מן הערבים, הוא נתנה לצלבנים, כן? הוא נטלה מן הצלבנים, הוא נתנה לממלוקים, הוא נטלה מן הממלוקים, הוא נתנה לטורקים וכו' וכו'. כי מה שרש"י רוצה לומר בדברים האלה הוא שלשום עם אין שום זכות על שום ארץ, משום שלהשם הארץ ומלואה. ופה ודאי יש הרבה יהודים שאומרים את הפסוק הזה להשם הארץ ומלואה כמה פעמים בכל שבוע. יתר על כן. רש"י אומר שאם יבואו גויים ויטענו על הארץ, אמור להם, הבורא נתנה לנו ובזכות היא שלנו. בראבו. המילים האלה אתה הוספת. נטלה מן הכנענים, הממלוקים לא כתוב. ואני מוסיף. נטלה לרומאים. אבל בתורה לא מוזכר ערבים. זה התוספת שלו. ולא מוחמד. עכשיו, אבל יש לזה צד הרבה יותר חמור. ואין בעיה פלסטינאית גם. לא קיים. חוכמה הגדולה הזאת, אין עם פלסטיני. זה בדיוק מה שכתוב באמנה הפלסטינית, שאין עם יהודי. באמנה הפלסטינית של יאסר ערפאת. ואתה רוצה לחלק? יש מגדולי ההוגים באומות העולם שאומרים את הדבר הזה. מה אנחנו אומרים לכלפי זה? אנחנו אומרים להם את הפסוק הראשון בשיר השירים. שקים עם נשיקות פיו. לא לפרש, לא לומר את הפסוק. יש כאן יהודים שיודעים את שיר השירים, כן? הפרופסור, אתה לא מפרש שום דבר, אתה רק סך הכל עושה הצגה. בתור פרופסור. כולם צוחקים, אני לא צוחק. כולם צוחקים ואני לא צוחק. אבל אני לא צוחק, כולם צוחקים פתאום. מה לשמוע? על מה? מה לשמוע? תיאטרון? אני יכול לומר לכם בעל פה. ויהי דבר השם אלי לאמור, בן אדם, אחיך יושבים חורבות האלה על אדמת ישראל. הוא מדבר על הנביא שבגולה, ולכן הוא אומר, אחיי יושבים על אדמת ישראל. הנה הם אומרים, אחד היה אברהם וירש את הארץ, ואנחנו רבים, לנו ניתנה הארץ למורשה. יחזקאל בן בוזי הכהן, מה שרוח הקודש הייתה עליו, זה יכול לפני 2500 שנה להעתיק משפטים מנאום של חיים דרוקמן ואצל יהודה קוק ודוקטור אלדד. לכן לנו ניתנה הארץ למורשה, ויש לזה המשך. לכן אמור עליהם. כה אמר השם אלוהים, על אדם תאכלו ואל תועבותיכם תישאו עיניכם ודם תשפוכו והארץ תירשו. עמדתם על חרבכם
תקשיבו חברים וחברות, עמדתם על חרבכם, עשיתם תועבה, ואיש את אשת רעהו טימאתם, והארץ תירשו. אני רק רוצה להגיד פה משהו שאני חושבת שאף אחד לא יודע. בארכיון של בגנזך המדינה מופיע טקסט מדהים. ב-1962 דוד בן גוריון ניסה לתבוע את לייבוביץ' על הוצאת דיבה בגלל דברים שהוא אמר באירוע של המשטר החדש. ושם הוא האשים את דוד בן גוריון שהוא לא ידע על משהו, והוא אמר, אבל הוא אמר את זה כמו שהוא אמר פה. רוחו של הבודה ושפינוזה וכו' וכו', הוא אמר איזשהו משהו ציני, כמו שרוחו של בודה ושפינוזה לא יכלו לדעת, ככה גם בן גוריון ודאי לא ידע. ואז זה הגיע גבוה גבוה התמלול הזה, וחיפשו דרך לתבוע אותו תביעת דיבה. ושני משפטנים הגדולים ביותר של אותה עת אמרו, אי אפשר לתבוע אותו, בגלל שהוא האשים את בודה ואת שפינוזה יחד, זאת אומרת, הוא לא אמר שום דבר בדיוק. ואז דוד בן גוריון, יחד עם מי שהיה אז גדעון האוזנר, הם החליטו לכתוב מחדש את החוק, והחוק החדש של לשון הרע שנכתב בישראל, נכתב בגלל לייבוביץ'. רק שתדעו, בגלל השימוש שלו באירוניה. 1962, יש את התמלול, אתם יכולים לחפש אותו. אוקיי, ועכשיו לשאלה, האם זה אפקטיבי? האם זה כדאי? האם מה שאנחנו ראינו שם עם דוד רביבו, שזאת באמת המטרה, האם צריך לחנך ככה? או שזה באמת שיטה לא יעילה? אז התשובה, אפשר לראות כאן, בסעיף ד', יש לי 3 דברים להגיד על זה, ואולי אם יש לנו זמן, נראה דקה אחת, נשמע דקה אחת של לייבוביץ' מדבר על חינוך. עקיבא ארנס סימון מדבר על אירוניה סוקרטית, שהיא השיטה של החינוך הזה שבו אתה שואל שאלות ומגרה את התלמיד ומעצבן אותו. והוא אומר ככה, חוסר הצלחתו של הפדגוג האירוני הגדול בדורו, והוא מדבר על סוקרטס, כלפי ההמונים, מצא וימשיך למצוא את תיקונו ואת תגמולו בהשפעת סוקרטס העצומה אצל יחידי סגולה גדולים שבכל הדורות. כמו שאתם יודעים, סוקרטס לא ממש הצליח בדורו. הוא די מת בגלל הדברים שהוא אמר. אבל דור אחרי דור יש את האנשים שעדיין קוראים, זאת אומרת סוקרטס הייתה הצלחה חינוכית. כי הוא עוררם לבדיקה עצמית מתמדת ונוקבת, המתרחשת בשמו ולאחר דמותו. אז לכאורה יש פה ערב שמדברים על לייבוביץ', אז לייבוביץ' הצליח כמו סוקרטס בזמנו, להשפיע רק על המיעוט הקטן. אפשרות אחת. אפשרות שנייה, אביעזר רביצקי כותב ככה, למען האמת יש פרדוקס מסוים בהשפעה הסוקרטית זו שהשפיע האיש, לייבוביץ', על צעירים רבים מקרבנו. מצד אחד, לייבוביץ' עצמו, בשיעותו ובלשונו, רחוק מאוד מלהצטייר בעינינו בתור דמות סוקרטית שמובילה את התלמידים בשאלות, להפך, אדרבה, הוא נוהג לנסח את דבריו בדרך פסקנית ומסקנית. הוא אינו מופיע בפנינו בתור מי שיודע לשאול שאלות, אלא בתור מי שיודע להשיב. הוא אינו מבקש רק לפתוח את הדיון, אלא גם לחתום אותו, ולחתוך אותו נחרצות. זאת אומרת, הוא לא דמות סוקרטית, אבל מכיוון שאני טוענת שכל החתיכה, we are fed up, הדבר הזה הוא אירוני, מה שנדמה כסוף פסוק הוא רק התחלה למחשבה. ולכן פה אולי אפשר לומר שהוא נותן תשובות שהן בעצמן השאלה. ולבסוף, לייבוביץ' עצמו, שמא דווקא המתח הגבוה והלבטים הרוחניים והמצפוניים המתמידים, מחמת אי התאמה נצחית בין מהותו של האדם ובין מציאותו, הם התכלית האנושית. אולי המתח זה המטרה. המתח הזה, הדברים שלא מתיישבים, כמו האמרה האירונית הזאת שהיא לא יוצאת ידי פשוטה. אולי אין הפסיכולוגיה החיובית ואין הסחת הדעת מן הסתירות והניגודים גורמים חינוכיים כלל, אלא גורמים אנטי חינוכיים, היוצרים אזרחים צייתניים במדינה, ואינם יוצרים טיפוס אנושי מושלם. וזה טקסט של לייבוביץ' המוקדם בצעירותו, כשהוא עוד עבד בשנות ה-40-50, כשהוא עוד היה מאוד בקשר עם אפילו תלמידי תיכון. והוא אומר, אנחנו לא רוצים לעשות להם נעים, לא רוצים שיהיה לתלמידים שלנו נעים, אנחנו רוצים שיהיה להם לא נעים, אנחנו רוצים להרגיז אותם, אנחנו רוצים לשגע אותם, שיחסו, שיצעקו, שלא יבינו. וזה המטרה החינוכית. ובמקום אחד, ואני כבר מסיימת, לייבוביץ' אומר, אם נצליח למצוא את זה, כמו שאמרתי לכם, זה בתוכנית רדיו, ואנחנו נוכל להקשיב
פה הוא מדבר עם אחי נעמי, זה השם שלו? תודה. הדבר הזה 1970 ומשהו. אלא מה? המציאות מוכיחה שיש השפעות חינוכיות. השפעות חינוכיות, אין רצפט לחינוך, אבל עובדה, יש השפעות חינוכיות. זה דבר אירציונלי. ואתה לא חושב שאפשר להשתמש בשיטות רציונליות? אני חושב שלא. בחינוך. יש גם פועלים גורמים אירציונליים. דומני שפועל כאן איזה דבר שהוא עצמו אירציונלי. זה אישיותו של המחנך. לא האינפורמציה שהוא מספק, לא מה שהוא מלמד, כן? אלא איזה דבר אירציונלי שקוראים לו אישיותו של האדם. למשל, היטלר היה מחנך גדול. אין שום ספק. הרב מלובביץ' הוא כנראה גם כן מחנך גדול. אם אנחנו רואים את החב"דניקים. אני לא יכול להסביר לא את ההשפעה של היטלר ולא את ההשפעה של הרב מלובביץ'. אבל אני יודע שהם משפיעים. אני יודע שהיטלר השפיע, באמת השפיע על מיליוני בני אדם. אני יודע שהרב מלובביץ' השפיע על כמה רבבות בני אדם. החינוך נראה לי כדבר אירציונלי לגמרי. ולכן לא ניתן לעשות בזה בכלל שיטה. אז אני טוענת, דבר ראשון, אם ראינו, ההצמדה של היטלר לרבי מלובביץ', אגב, זה צעד אירוני פר אקסלנס, זה לעשות השוואה בין דברים שלכאורה אי אפשר להשוות ביניהם, זה מייצר התנגדות. למה להכניס, דווקא הוא מדבר על חינוך, למה לעורר אותנו, למה לעצבן אותנו עם איזו השוואה הזויה כזאת? זה הפואנטה. ואני טוענת שהיה ללייבוביץ' שיטה, הוא פשוט לא ידע אותה, קראו לה רציונליזם אירוני, ואני גם טוענת שאישיותו של המחנך, זאת שהיא בחרה לייצר את הרציונליזם האירוני, במקרה של לייבוביץ', היא הגורם המחנך. וזה מה שרציתי להגיד, אם יש זמן לשאלות נהדר, ואם לא, גם טוב.